אז מה הקשר בין המחנה לבין ניהול בית כנסת? לפני שאני מספר לכם, כולנו מכירים את הנוסח של מוסף של שבת, תמידים כסדרם ומוספים כהלכתם. ברוב בתי הכנסת, אחת לכמה זמן, מביאים איזשהו רב אורח, עושים פרסום גדול, ואפילו ציבור שבדרך כלל לא פוקד את בית הכנסת מגיע לשמוע את ההרצאה, וכולם מתעוררים בתשובה, תפילה, תורה ומעשים טובים. הרבה פעמים שוכחים את התמידים כסדרם, את אותו רב, את אותו גבאי שמנהלים את בית הכנסת יום יום. הרב מעביר כל יום שיעור, פעם בשבוע, וגם אם לא פעם בשבוע, לפחות פעם בחודש, ואם לא פעם בחודש, הוא מעביר גם שיעור ערב שבת ובוקר שבת, מכין דרשה, מעורר את הציבור, בדרך כלל מדברים דברים פשוטים, דברים של הלכה, וזה התמידים כסדרם, הבסיס להבנה ולהתעוררות של המוספים כהלכתם, אותו רב שמגיע פעם בכמה זמן. אז מה הקשר בין המחנה לבין מה שאני מספר לכם? אם אתם זוכרים, אני זוכר בתור ילד שעשינו מחנה. הרבה ילדים היו עושים מחנות. לוקחים איזושהי רפסודה ושמים איזשהו עץ ועושים שם איזשהו מועדון חברים, המחנה. ושם ידעו שבשביל שהמחנה יחזיק מעמד צריך כל אחד לתת את החלק שלו בשביל המחנה, את התמידים כסדרם. אז מי שהקשיב לסרטון הקודם, לטיפ הקודם לניהול בית כנסת, ואם לא הקשבתם אז הקישור מצורף כאן למטה ותוכלו להאזין לזה. שמה כבר הגענו למסקנה שצריך לקחת את כל ההוצאות החודשיות או השנתיות הקבועות שיש בית הכנסת, לחלק אותו לחודשים ולתלות טבלה באיזשהו מקום מרכזי בבית הכנסת, כדי שהציבור יהיה מודע לכמה עולה להחזיק בית כנסת כל חודש, יבין במה זה כרוך. עכשיו הטיפ הבא זה לקחת את הדבר הזה, לקחת את הטבלה הזו ולחלק אותה למספר המתפללים הקבועים שיש בבית הכנסת. לצורך העניין 50 מתפללים, בית כנסת קטנה, ו50 מתפללים האלה המקום עולה נאמר 3,000 שקל בחודש. 3,000 שקל בחודש לחלק ל50 איש יוצאים 60 שקל בחודש. זה לפעמים יכול להיות הרבה, אבל אם מחלקים את זה ליום זה 2 שקל ביום. זאת אומרת שאדם יתרום 2 שקל ביום, ולפרסם את זה בקרב הציבור, ותהיה קופת צדקה להחזקת בית הכנסת, רק להחזקת בית הכנסת, מלבד התרומות המוספים כהלכתם שנותנים בחג ושבת, בעליות, במחירה של שיעורים, מחירה של תהילים וכו' וכו' וכו'. את זה מחלקים את כל 3,000 ל50, 50 יוצא 60 בחודש, 60 בחודש 2 שקל ביום, מעצבים קופת צדקה יפה שהיא אך ורק להחזקת בית הכנסת, ואלה בעצם דמי חבר של כל אחד ואחד להחזיק את המחנה, את המחנה הקדוש הזה שנקרא בית כנסת בעם ישראל. תצטרפו אלינו לקבוצת גבאים, תצטרפו אלינו, תירשמו למנוי, אחת לחודש, פעמיים בחודש, אנחנו מעלים טיפ לגבאים מתוקף התפקיד שלנו. אנחנו מתרועעים עם המון גבאים ביום, בחודש, בשנה, לוקחים תובנות חדשות מכל אחד ואחד ומעלים את זה כאן. תצטרפו אלינו, בשורות טובות לכולם.